הרכבת ערוכה למסעה הראשון, חונה בתחנת תל אביב. מנהל התחנה מברך את השר. נהג הקטר סח לסופר כל ישראל. הרכבת זזה מתל אביב ויוצאת את פרברי העיר בדרכה ללוד. תחנת לוד. העולים יושבי לוד מקבלים את פני הרכבת. בשם העובדים הערבים ברכבת מוגש צרור פרחים לשר ולרעייתו. בדרך לירושלים הרכבת מטפסת ועולה בהרי יהודה. תוקנו הגשרים המופצצים והמסילה על תילה בנויה. חיילים נלווים למסע. מקור חיים, שר התחבורה מקבל את פני ראש הממשלה העולה ברכבת. תחנת ירושלים עטופה שפעת ירק ודגלי האומה המתנוססים. הקהל מחכה בציפייה דרוכה לרגע הופעת הרכבת. והנה הקטר החלוץ עובר ראשונה, מנופף ברכה בדגליו. ואחריו רכבת ישראל באה לתחנה. שרי ישראל, אלופי צבא הגנה לישראל וקהל אורחים ברחבת התחנה. ראש הממשלה נושא דברו. אין זו עוד הרכבת החורגת. זוהי רכבת ישראלית המופעלת כולה על ידי עובדים יהודים והחוצה שטחים שנכבשו בידי צבא הגנה לישראל. ראש עיריית ירושלים מברך. ברכת ירושלים לרכבת ישראל. עוד נזכה ויעלו בה שרי ישראל להשתקע בירושלים. ושר התחבורה מפציר. אנשי המלחמה בגבורתם ובקורבנותיהם ואנשי העבודה בתבונת כפיהם הביאונו עד הלום. רכבת ישראל נושאת שלום לבירת ישראל. במסילה נעלה אל הררייך ציון.